פרק י"ט. וישוב יהושפט מלך יהודה אל ביתו בשלום לירושלים. ויצא אל פניו יהוא בן חנני החוזה, ויאמר אל המלך יהושפט, הלרשע לעזור, ולשונאי אדוני תאהב, ובזאת עליך קצף מלפני אדוני. אבל דברים טובים נמצאו עמך, כי ביערת האשרות מן הארץ, והכינות לבבך לדרוש האלוהים. וישב יהושפט בירושלים, וישוב ויצא בעם מבאר שבע עד הר אפרים, וישיבם אל אדוני אלוהי אבותיהם. ויעמד שופטים בארץ, בכל ערי יהודה הבצורות לעיר ועיר. ויאמר אל השופטים, ראו מה אתם עושים, כי לא לאדם תשפטו, כי לאדוני, ועמכם בדבר משפט. ועתה יהי פחד אדוני עליכם, שמרו ועשו, כי אין עם אדוני אלוהינו עוולה ומשוא פנים ומיקח שוחד. וגם בירושלים העמיד יהושפט מן הלוויים והכהנים ומראשי האבות לישראל למשפט אדוני ולריב, וישובו ירושלים. ויצב עליהם לאמור, כה תעשון ביראת אדוני באמונה ובלבב שלם, וכל ריב אשר יבוא עליכם מאחיכם היושבים בעריהם, בין דם לדם, בין תורה למצווה, לחוקים ולמשפטים, והזהרתם אותם, ולא יאשמו לאדוני, והיה קצף עליכם ועל אחיכם, כה תעשון ולא תאשמו. והנה אמריהו כהן הראש עליכם לכל דבר אדוני, וזבדיהו בן ישמעאל הנגיד לבית יהודה לכל דבר המלך, ושוטרים הלוויים לפניכם. חזקו ועשו, ויהי אדוני עם הטוב.